איזה כיפוף, איזה כיפוף, איזה כיפוף. יש. יש דג, יש משקל, נראה לי קרפיון קטן, לא נלחם משהו רציני, מתחיל להיות סוער, רוח צפונית, בואו נראה, אני מתחיל להביא אותו לפה, אוהו, מתנגד, מתנגד. יש התנגדות, או-או, יש התנגדות חזקה. נביא אותו לאט לאט. הוא ממש פה. מתחיל לקחת שמאלה. זה מעניין. מתחיל לקחת שמאלה. בואו נראה מה יש לנו פה. או-או, איך הוא לוקח, איך הוא לוקח. איזו חתיכה. איזו חתיכה. לוקח שמאלה. חברים, זה קרפיון? מה זה זה? קרפיוני. יש. נתפס, נתפס. יש, מתחיל להיות צוער, קצת רוח, אבל הוא נתפס. הראשון אצלי ביד, חוזר להמשיך לחיות. יש. איזה כיפוף היה פה? יש, אוהו. יש משהו רציני. נראה קרפיון קטן. כרגע לא נלחם. אוהו, הנה. לוקח שמאלה. מתחיל לקחת שמאלה. מתחיל לקחת שמאלה, זה קרפי. אוהו, הנה, דופק. איזה יופי. איזה כיף. בוא נראה מה יש לנו פה. קרפיונה. קרפיון. יש! בוקר טוב חברים, איזה כיף. קרפיון שני. יש! איזה כיפוף! איזה כיפוף! איזה כיפוף! קח, תיקח, תיקח עוד! קח את הרולר!
או, נתחיל להתנגד חזק. התנהגות של קרפיון. וואי, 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 וואי. איך הוא דופק. המקלט שלו נעול עד הסוף. נותן לו לשחק איתו. מביא אותו אליי למבטחים. אם הוא לא מתנגד לי, קרפיונה. איך הוא לקח את החכה למטה. אוי! לא מתייאש. לוקח ימינה, לוקח שמאלה. או, מה זה זה? קרפיונה. הנה, אני רואה אותו. כן. איזה חתיך. וואי, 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 איך הוא נלחם. יאללה, בוא. יש! אתה חוזר למים. יש!